אני מוכרח לומר, אני מאוד נרגש, ולא קורה לי יותר מדי שאני לא מוצא את המילים, ואני אמצא אותם, אבל ייקח רגע. אני רוצה להתחיל עם קצת מילות תודה. כפי שכבר אמר הדיקן ג'מאל, הכנס הזה לא היה מתקיים לולא העבודה המסורה והפשוט מדהימה של גברת איילת פישמן, שעשתה עבודה נפלאה, ושל ידידי אמיתי וכמעט בן משפחתי רון חריס. תודה רבה רון. אני גם רוצה לציין באופן אישי שיש כאן באולם מספר לא קטן של אנשים שהכרתי בתקופת נעוריי, הן בבית הספר התיכון חוגים בחיפה והן בתנועת הנוער. חלק גדול מהם לא ראיתי מעל 60 שנה, והם נראים ונשמעים בדיוק אותו הדבר. אומרים שבזקנתו האדם זקוק במיוחד להתקשר עם אנשים שהכירו אותו כשהוא היה צעיר. ולפני שעה קלה הייתה לנו פגישה כזאת, ודיברנו על הימים ההם, וזה מרגש כמו שלא חשבתי שיהיה מרגש. ואני כל כך שמח שאתם פה, תודה רבה, אני נרגש עד דמעות. ואני רוצה לומר עוד מילה אחת על הנשיא פורת. תודה על דבריך, אבל אני רוצה להודות לך הרבה יותר. בימים אלה, כשהמשטר מסתער על האקדמיה ומנסה להכפיף אותה לרצונו, יש לך את התבונה והעוז לעמוד בפרץ נגד גל הבורות והנבערות. אריאל, תודה לך ויישר כוח. ועכשיו לעבודה. אני מתחיל עם שאלה בסיסית. כיצד ומדוע משק צומח ומתעשר? זאת אחת השאלות הקריטיות בכלכלה שנשאלת שוב ושוב, וכמובן כלכלנים הם כלכלנים, אין הסכמה על התשובה, ולא הייתם מצפה שתהיה תשובה אחת. אך השאלה היא עד כדי כך חשובה, שרוברט לוקאס בעצמו חתן פרס נובל ומגדולי הכלכלנים של המאה ה-20, כתב בזמנו שכאשר מתחילים לחשוב על שאלה זו, קשה לחשוב על שום דבר אחר, ואכן הדברים כך. כמה הגדרות לפני שאנחנו נכנסים לעובי הקורה. ההגדרה של צמיחה אצל רוב הכלכלנים היא גידול בתפוקה הלאומית הגולמית, התל"ג כמו שאנחנו קוראים לזה, הריאלי לנפש, בתור מדד של צמיחה. ורבים משתמשים בזה בתור קירוב ראשון לפחות לרווחה כלכלית. אך כל מי שנכח בשיעורים בכלכלה יודע שקירוב זה הוא לקוי מסיבות רבות, ובייחוד בהשוואות לטווח ארוך. קודם כל, אנחנו משמיטים ממנו דברים שהם רבי ערך בכלכלה, למשל פנאי, למשל תוחלת חיים, ובמידה רבה גם איכות חיים פיזית. אנחנו גם משמיטים ממנו הרבה מאוד מוצרים שנותנים לנו רווחה כלכלית, אבל הם לא עולים שום דבר, והרי את החשבונאות הלאומית מסכמים בעזרת מחירים, כן? זה הדרך שבה עושים חשבונאות לאומית, אין מה לעשות. עכשיו, אם המחיר הוא אפס, אז ערך המוצר הוא אפס, אבל אני חושב שאין אחד בחדר הזה שלא נהנה מוואטסאפ, למשל. כן? בן אחותי ירון לימד אותי להשתמש בוואטסאפ, ומאז אני מכור לוואטסאפ גם כן. הוואטסאפ לא עולה גרוש, אבל הוא נותן לי רווחה כלכלית עצומה. זה לא נכנס לחשבונאות הלאומית, משום שאני לא שילמתי בשבילו. כנ"ל לגבי דברים כמו GPS למשל. עכשיו, יש גם מוצרים שתורמים לרווחה הכלכלית שאנחנו משלמים בשבילם, אבל משלמים בשבילם שבריר קטן ממה שזה נותן לנו. כן? אני אתן לכם דוגמה אחת שאני תמיד נותן לסטודנטים שלי, וזה יש מושג בכלכלה שנקרא עודף הצרכן, כל כלכלן יודע, וזה כמה היית מוכן לשלם כדי לאבד את
את המוצר הזה. והדוגמה שאני נותן להם זה הרדמה בזמן ניתוח. כמה כסף הייתם מוכנים לשלם לכם כשהוציאו לכם את התוספתן בלי הרדמה? הסכום הוא אינסופי, או כמו שאומרים בכלכלה, האינטגרל הזה לא מתכנס, כן? הבעיה גם של התל"ג לנפש הוא גם שהוא לא מצליח טוב להסתדר עם מוצרים חדשים, כן? ישנם מוצרים חדשים שפשוט היו מהפכנים, כמו למשל הכנסת האנטיביוטיקה אחרי מלחמת העולם השנייה ודברים דומים. או מוצרים שיש להם איכות משופרת אבל לא עלו במחיר, כמו למשל דוגמאות חשמליות. במקרים מסוימים אפילו החישוב מביא כמובן לתוצאות אבסורדיות, כן? אחת הדוגמאות שאני נותן לתלמידים שלי זה מה קרה בזמן המוות השחור. אתם זוכרים? אף אחד פה לא זוכר את המוות השחור כמובן, אבל למדתם על זה אולי בתיכון. המוות השחור הרג בערך שליש באוכלוסיית אירופה בין השנים 1348 ל-1351. עכשיו, מאחר שהמוות השחור הרג אנשים, אבל לא פגע בהון, לא פגע בקרקע, התוצאה היא שהוא בעצם מביא לצמיחה כלכלית, כן? יש לך אסון נוראי, אבל החישובים מראים שזה שיפור, זה אבסורד. וחוץ מזה, אני חושב שבזמנו, כשאנשים כמו סיימון קוזניץ ניסחו את החשבונאות הלאומית, הם באמת חשבו על שימוש לזה לטווח קצר, כדי להשוות את השנה לשנה שעברה, או לפני 3-4 שנים, אבל ההשוואות שאנשים עושים לפעמים, שמשווים מאות ומאות בשנים, נראות לי מופרכות. לכן אני מעדיף להשתמש במושג של קדמה כלכלית, כתופעה של שיפור באורחה כלכלית, והיא כוללת איכות בנוסף לכמות, ומביאה בחשבון לפחות במידה מסוימת השגות כאלה. אנשים אחרים ניסו לעשות דברים דומים, מתברר שלפחות בטווח הקצר המדדים האלה די מתואמים עם הסדרות של תל"ג לנפש, כך שעדיין יש סיבה להשתמש בהם. עכשיו, מניין באה הצמיחה הכלכלית. ואני מבחין למעשה בין 4 תופעות שהן שונות וכל אחת מביאה לצמיחה כלכלית בצורה אחרת. קודם כל יש מה שנקרא צמיחה נוסח סולו. בוב סולו, הכלכלן דגול, שכתב את המאמר הקלאסי של שנות ה-50, שעדיין מלמדים אותו, וכמובן זיכה אותו גם הוא בפרס נובל, ובוב דיבר על דברים כמו הצבר הון פיזי ואנושי. והראה שבתחומות מסוימות של מודל שבה יש הצבר הון. הרבה שנים לפני בוב סולו כתב על אותו נושא אדם סמית, שכולם יודעים מי הוא. אדם סמית חשב על צמיחה כלכלית בעיקר במה שאנחנו היום היינו קוראים רווחי סחר. הוא אומר, רווחי סחר זה דבר שמלמדים במבוא לכלכלה, שתי יחידות, מדינות, משקים, כפרים, לא חשוב, מתחילים לסחור ביניהם שלא סחרו קודם, ומהמסחר שניהם נהנים. זהו שיעור בסיסי בכלכלה, שלצערי הנשיא טראמפ עדיין לא תפס אותו, אבל תנו לו זמן. אבל זו היה הרעיון של אדם סמית, והוא הסביר שכתוצאה מסחר בין השאר יש התמחות, יש חלוקת עבודה, כל הסיפור של אדם סמית שכולנו יודעים ואוהבים אותו. הוסיף על כך מורי ורבי דאגלס נורת', גם הוא חתן פרס נובל בכלכלה ב-1993, שמדבר על מוסדות. ודאג למעשה חשב על שיפור מוסדי שמשכלל שווקים. זאת אומרת, במידה מסוימת זה דומה למה שאדם סמית דיבר, אבל הוא דיבר גם על זכויות קניין, על הורדת הוצאות עסקה, ובעיקר על שווקים שהם שווקים של גורמי ייצור, זאת אומרת, שוקי עבודה, שוקי הון. והנוסח הרביעי הוא צמיחה נוסח שומפטר, כן? ג'וזף שומפטר, הכלכלן הדגול שנפטר ב-1950, אחרת בוודאי היה זוכה גם הוא לפרס נובל, גידול בידע, טכנולוגי או מדעי, כן? גם הוא יכול להיות גם למשל ידע מנהלי, ידע ארגוני, דברים מסוג זה, ידע, כן? והוא קרא לזה, ועל זה חלק מהסיפור של השנה של הפרס נובל, הרס יצירתי, כן? Creative Destruction. המושג הבסיסי של הקדמה הזאת, מה שפיליפ אגיון ופיטר האווט קיבלו את הנובל עליו. עכשיו, הבעיה העיקרית של צמיחה כלכלית היא מה שאני קורא קללת הכעירות.
The curse of concavity, שזה בעצם שיח כלכלנים, שבעצם מתייחס לנושא של תפוקה שולית פוחתת, שמושג יותר, גם הצבר הון, גם שיפורים מוסדיים וגם רווחי שכר, כולם נתונים לתפוקה שולית פוחתת. אז תחשבו על זה רגע, יש בזה כמובן משהו, למשל הצמיחה הגדולה שהתרחשה באירופה אחרי 1950 או 57, אם אתם מתחילים להתחיל עם השוק המשותף, כן, הייתה בחלקה גדול רווחי סחר, כן, אירופה הייתה מפוצלת ומבוזרת, ופתאום יצרו שוק משותף שהצטרפו עליו עוד ועוד מדינות, יצרו יותר סחר וכולם התעשרו וכולם שמחו. אבל כמובן שככל שהסחר כבר קיים, להוסיף עוד ועוד סחר, הרווחים קטנים, ובסופו של דבר מגיעים באיזשהו מצב שכבר אין טעם, כי כבר כל מה שאפשר לסחור סוחרים. אותו הדבר נכון לגבי מוסדות, כן? מדינה יכולה להשתפר בצורה רצינית על ידי שהיא עושה שיפורים מוסדיים, כן? הדוגמה שאני תמיד נותן זה שחרור הצמיתים ברוסיה הקיסרית, ב-1861, שנתיים אגב לפני שאנחנו באמריקה שחררנו את העבדים, זה סיפור אחר. אבל שחרור הצמיתים אפשר לאנשים, לפחות בטווח היותר ארוך, לנוע ממקום למקום, והעבודה יכלה להקצות את עצמה במקום שבה התפוקה השולית שלה הייתה יותר גבוהה, וכתוצאה יש צמיחה. אבל שוב, כשיש לך משק, כשיש לו מוסדות מאוד מאוד טובים, כן? מדינה כמו דנמרק או משהו כזה, אז כן, שיפורים מוסדיים נוספים ייתנו לך יחסית מעט. וגם כאן קללת הקהירות תופסת. מה שגם נכון, שצמיחה מסוגים אלה היא בדרך כלל פגיעה למה שנקרא זעזועים, שוקס, כן? למשל, אסון טבע גדול, מלחמה או עלייה לשלטון של איזה משטר עריץ והרסני. למשל, דוגמה טובה היא שמלחמת העולם הראשונה גרמה לירידה חדה מאוד בהיקף המסחר הבינלאומי, לא רק בזמן המלחמה כמובן, גם בשנים שאחרי זה, וזה בהחלט פגע ברמת החיים באירופה וגם ביבשות אחרות. עכשיו, השאלה היא אם צמיחה נוסח שומפטר, גם היא חסינה לזעזועים. ואני חושב שכן. אני חושב שאחד הדברים שאנחנו יודעים שהייתה התאוששות די מדהימה של שני משקים שנפגעו קשה מאוד בזמן מלחמת העולם השנייה, לא שלא הגיע להם, יפן וגרמניה, אבל ההתאוששות שלהם אחרי המלחמה הייתה מדהימה. והסיבה היא שאת המסחר אפשר היה לעצור, את ההון הפיזי, אלוהים יודע, הצליחו להרוס בשתיהן, אבל הידע נשאר, כי אי אפשר להרוס את כל המהנדסים וכל הכימאים וכל הארכיטקטים וכל האנשים שכללו את הידע, זה לא היה אפשרי. והמדינות האלה ניצלו את ההון האנושי הזה ובנו את עצמם מחדש. לא רק זה, האם אפשר, האם הטכנולוגיה יכולה להישכח? האם קורה שיש דברים שאנחנו יודעים לעשות וברגע מסוים מפסיקים לדעת? התשובה היא, זה יכול לקרות וזה קרה בהיסטוריה, אבל זה נדיר. והייתי אומר ככה, בימינו הסיכוי שאיזושהי טכניקה, איזשהו ידע טכנולוגי יישכח ויעלם הוא זהיר ביותר. ויש כמה טכנולוגיות שלא אכפת לי אם היו שוכחים אותם, אבל אי אפשר להכניס את השד חזרה לבקבוק. זה לפעמים היית רוצה. אז השאלה הקשה היא האם גם הידע השימושי נתון לקללת הקהירות או לתפוקה השולית הפוחתת. האם יש איזשהו חסם עליון ליכולת האנושית לגלות ולנצל את חוקי הטבע לשיפור תנאי החיים? ובעבר היו צפים שניבאו שכל מה שניתן להמציא כבר הומצא. כן? דוגמה מפורסמת היא הצהרתו של מישהו בשם צ'ארלס דואל, שהיה הפקיד הראשי במשרד הפטנטים בארצות הברית, שאמר בדיוק את המשפט הזה. הוא אמר, מעכשיו אני מצפה שהפטנטים ירדו, כי כל מה שהיה חשוב כבר הומצא. הוא אמר את זה ב-1895. לא זמן טוב לומר את הדברים האלה. יש איזה חלוקת, איזה חילוקי דעות, הוא באמת אמר, אבל גם היום הרבה מאוד אנשים סבורים שהפירות הנמוכים במה שנקרא עץ הידע השימושי, שזה אחיינו של עץ הדעת, כבר נקטפו.
זאת אומרת שהיום זה הולך להיות יותר ויותר קשה לעבוד עם רעיונות חדשים. השאלה היא, האם יש בזה צדק, כן? ואני הייתי אומר ככה, כשאני מסתכל אחורה על ההיסטוריה, אני לא רואה שום ראיות שאי פעם הגיעו למצב שכל מה ניתן להמציא כבר הומצא, כן? כל הזמן ממציאים דברים חדשים. אבל אולי הפעם זה שונה. האם באמת הפירות הנמוכים כבר נקטפו? ורבים סבורים כך. כאן יש לכם תמונה של ספר של עמיתי וידידי רוברט גורדון, שאני אגב פרסמתי את הספר, הוא פורסם בסדרה שאני העורך הראשי שלה, אני לא תמיד צריך לפרסם ספרים שאני מסכים איתם, אבל בספר הזה בוב אמר בגדול שבין מלחמת האזרחים לבין 1990 בערך ארצות הברית נהנתה מגאות טכנולוגית פנטסטית, אבל הוא אומר את הדברים שהמצאנו כבר אי אפשר להמציא עוד פעם, והדבר שתמיד היה לו בראש, כן, זה אינסטלציה בתוך בתים, כן, צנרת, לא יודע למה היה לו את זה בראש, אבל זה היה הדבר, הוא אומר, אוקיי, צנרת זה אחת ההמצאות הגדולות שעשינו, יש לנו מים חמים ויש לנו בתי שימוש וזה, אי אפשר להמציא את זה עוד פעם, צודק. כאן יש מאמר של 4 כלכלנים, ש3 מהם לפחות אני מכיר טוב, הם אנשים מלומדים ונבונים, והספר, המאמר נקרא, האם יותר קשה למצוא רעיונות? והתשובה היא כן, הם טוענים, יש פה נתונים שאפשר להתווכח עליהם, מה הם בדיוק עשו איתם, אבל זהו מאמר רציני מאוד שפורסם באמריקן אקונומיק ריוויו, העיתון הטוב ביותר בשטח, וזה אותה טענה, כן, כן. וכאן יש לכם קצת עדות שתומכת בכך. העקומה הכחולה הזאת היא מה שנקרא הפריון הכולל, שזה בעצם היכולת של המשק לייצר מוצרים בעלויות יותר נמוכות, זאת אומרת להיות יותר יעיל. ואם אתם מסתכלים טוב על הקו, אתם רואים שבעצם בין 1980 עד בערך 2008 הייתי אומר, הקו תלול עולה, ואחרי זה יש קצת האטה, שזה גם אפשר להתווכח זמן רב על מה בדיוק המשמעות של הפריון הכולל ואיך מחשבים אותו, אם מחשבים אותו נכון, אבל זה לפחות תומך בסיפור הזה. וכאן יש דבר עוד יותר, זהו חוק אירום, אירומ's law. עכשיו, אל תלכו לגוגל שלכם לחפש את אדון אירום, אין אדון אירום, אירום זה מור, כתוב ההפך, מור's law, כולם מכירים, מור's law זה אומר שהיכולת של מייקרופרוססורים מכפיל את עצמו כל 18 חודש, זה היה החוק של גורדון מור, אז הם הפכו את זה. העקומה הזאת מראה את הדבר הבא, היא מראה את מספר התרופות, כתוב פה פרודות, אבל זה בעצם תרופות, שמקבלים עבור השקעה של $1 מיליארד לשנה. כלומר, הקו הזה באופן ברור מאוד יורד, וזה אומר שהמחיר של למצוא תרופות חדשות שמתקבלות על ידי ה-FDA כל הזמן עולה. וזה עקבי עם הרעיונות שיותר קשה למצוא רעיונות חדשים. כך שאני לא מזלזל בגישה הזאת, ואני רוצה להגיד, יש ראיות שנראות שתומכות בהן. אבל אני בכל זאת צריך לכבוש את הכובע שלי בתור היסטוריון, ומה מלמד העבר על העתיד. ומה שאני רוצה לומר כאן, זה שאם הדפוסים של החדשנות שמשלו בעבר יחזיקו מעמד גם בעתיד, וזה כמובן אם גדול, כי אנחנו לא יודעים שזה מה שיקרה, זוהי רק ההתחלה, כמו שהשיר אומר, או כמו שאמריקאים אומרים, עוד לא ראיתם כלום. You ain't seen nothing yet. לפחות מנקודת הראות הטכנולוגית של התאורה, אני אופטימי. וגם אם העבר מלמד שלא תמיד שיפורים טכנולוגיים הם לטובת העניין, כן? יש שימושים הרסניים, ואנחנו כולנו יודעים עליהם ומכירים אותם, ואני אחזור לשאלה הזאת לקראת סוף ההרצאה. אז קודם כל, קצת היסטוריה כלכלית בזכותכם. איך התפתח הידע השימושי בעבר?
עכשיו כמובן זה נכון שהידע השימושי לא ממש, גם לפני המאה ה-17, שזה בדרך כלל נקודת ההתחלה שלי, הייתה התקדמות בידע השימושי, כן? במאה ה-15 למשל, האירופאים למדו לבנות ספינות מתקדמות יותר שיכלו לחצות את האוקיינוסים, מכאן קולומבוס, וסקו דה גאמה וכל הסיפור שלהם, הם למדו להתיך ברזל, הרומאים לא יכלו להתיך ברזל, אבל במאה ה-15 למדו את זה, הם למדו להדפיס ספרים, כמו שכל אחד יודע, גוטנברג ב-1450, הם שכללו תחנות רוח ומים, ועוד כלי נשק משוכללים שהביסו את הצבאות בעולם החדש ובאסיה ועזרו להם, לאירופאים לבנות אימפריות, כן? יחד עם זאת, אני חייב לומר מיד, שההתקדמות הייתה איטית, והיא נתקלה במעצורים ומחסומים, יש מעט מאוד ראיות שזה באמת שיפר את הרווחה הכלכלית בצורה דרמטית. אז מדוע נפתחו שערי הקדמה בתחילת המאה ה-17? ויש כאן לדעתי 3 מרכיבים. מרכיב אחד זה הרחבתו והעמקתו של סך הכל הידע האנושי, זאת אומרת תגליות ותובנות חדשות, בעיקר דברים מדעיים, אבל גם על דברים כמו מתמטיקה למשל, כלים חדשים. שעזרו לבני אדם להתגבר על האילוצים שהיכולות הטבעיות שלנו של לראות דברים ולחשב הטילו עלינו, ודבר שלישי, הפצת ידע, זה בין אנשים שיכלו לעשות בו שימוש. לא מספיק לגלות דברים, צריך ליישם אותם, צריך מישהו שיגיד, יש פה איזו אפשרות שאני יכול לשפר את היכולת שלי לטחון קמח, או לעשות נעליים, או לשוט מכאן לניו יורק, או whatever. אוקיי, ומה שאני רוצה לטעון, שהדינמיקה ההיסטורית של אז ושל היום, שאני אגיע לזה, ניתן לראות כאן מה שנקרא לולאת משוב חיובי, a positive feedback loop, כן? זה מעגל קסמים אם אתם רוצים, virtuous circle, כן? מצד אחד, המדע מאפשר טכנולוגיות חדשות, ככל שהוא מגלה יותר את חוקי הטבע שהוא יכול לנצל, אבל מאידך, וזהו אולי קשר פחות ידוע, כלים טכנולוגיים חדשים שהמציאו אנשי מדע או בעלי מלאכה, שעזרו לפתח את המדע. עכשיו, אם אתם מסתכלים על זה בתור מערכת דינמית שבו A גורם ל-B ו-B שוב גורם ל-A, כן, אז אם הפרמטרים הם נכונים והם מספיק חזקים, המערכת הזאת יכולה, כמו שאומרים במתמטיקה, להתבדר ולא להתכנס. זאת אומרת, הצמיחה תמשיך עד לאינסוף. זה בעצם המשמעות של המערכת הדינמית הזאת, כן? ואז המשק עובר ממערכת יציבה של steady state, של איזשהו שיווי משקל, למערכת שממשיכה לצמוח, ולא רק ממשיכה לצמוח, היא ממשיכה לצמוח בקצב הולך וגובר. הטענה שלי היא מאוד פשוטה. המהפכה המדעית של המאה ה-17 והנאורות התעשייתית של המאה ה-18 שינו את הפרמטרים של המערכת והפכו את המערכת הזאת למתבדרת. עכשיו, יש פה שאלה נוספת. מובן שהתקדמות הייצור כמעט בכל ענף במשק נשען על תובנות חדשות, על תהליכים טבעיים של כימיה, של פיזיקה, של ביולוגיה וכו' וכו' וכו'. אבל כמה שכיח הכיוון השני? והתשובה היא מאוד ברורה, מאוד שכיח. ואני אתן לכם עכשיו, בדקות הבאות, כמה דוגמאות שיראו לכם את העושר והגיוון של היישומים הטכנולוגיים להבין את העולם הפיזי סביבנו יותר טוב. וכל זה מתחיל במאה ה-17. במאה ה-17 הומצאו מספר לא קטן של כלים שעזרו למדענים לגלות תופעות חדשות, שבסופו של דבר הביאו לתוצאות חדשות. טכנולוגיה יצרה כלים שאפשרו לבני אדם לראות דברים שאנחנו לא אמורים לראות, כי הם מדי קטנים או הם מדי רחוקים. וכאן אתם יודעים כבר לאן אני הולך. אלה שני הכלים המפורסמים ביותר, זהו הטלסקופ של גלילאו, שבעזרתו הוא ראה את הלבנות של הכוכב הלכת צדק. זה לא, אגב, זה לא
המודל הנכון, זה רפליקה, כי המודל המקורי נאבד. וכאן בצד ימין אתם רואים את המיקרוסקופ הראשון, שהשתמש בו בין השאר, חוקר בריטי מאוד מפורסם בשם רוברט הוק. וכאן יש לכם תגלית שיש לה משמעות טכנולוגית מיידית. זהו, גבירותיי ורבותיי, אבנג'ליסטה טוריצ'לי, תלמידו הבולט של גלילאו, שהמציא את הברומטר, שמודד את הלחץ האוויר, וגילה לתדהמתו שאנחנו חיים מתחת לשכבה ענקית שהוא קרא, שאנחנו קוראים לה אטמוספירה, כן? אנחנו חיים בתחתית אוקיינוס אטמוספרי. אף אחד לא ידע את זה לפני טוריצ'לי ב-1643. אני לא יודע אם באמת הוא נראה ככה, אבל אולי. אבל זה שהוא היה ממציא, בטוח. עכשיו, למה זה הוביל? חכו, עוד שלב. זהו אוטו וון גריקה. אוטו וון גריקה היה ראש עיריית עיר בגרמניה בשם מגדבורג. אתם יכולים לראות שם כשכתוב נובה מגדבורגיקה, אם אתם יכולים לקרוא. והוא גילה שיש דבר כזה שנקרא ואקום. שוב, אנשים במאה ה-21 חושבים, אפשר לחשוב שלא? אריסטו הגדול בעצמו אמר, nature abhors the vacuum, הטבע מתעב ואקום. במילים אחרות, ואקום הוא בלתי אפשרי. בא וון גווריקה ובנה משאבה ששואבת את האוויר מתוך הכלי הזה, ויש בפנים ואקום. איך יודעים שיש ואקום? אז זה קצת הברבריזם של המאה ה-17, הם שמו חתול בפנים, הוציאו את האוויר והסתכלו בהנאה רבה על החתול מתפרפר עד שהוא נחנק למוות, ואז כולם מחאו כפיים. היום אני בטוח שהאוניברסיטאות לא היו מבסוטים, מישהו היה עושה ניסוי כזה, אבל זה המאה ה-17. עכשיו, השילוב בין ההבנה של האטמוספירה לבין היכולת ליצור ואקיום יצר את זה. זהו רבותיי וגבירותיי, המודל הראשון של מכונת קיטור שבנה צרפתי, פרוטסטנטי, פליט בבריטניה, בשם דניס פפין, זה 1707, 5 שנים לפני שהותקנה מכונת הקיטור הראשונה שעשתה משהו, כן? שאבה מים מתוך מכרה פחם, זה מכונה של המנוע של תומאס ניוקמן. זה 1707. 150 שנה לאחר מכן, יש לכם פה מפלצת מתוחכמת, יעילה, שנקראת מכונת הקיטור של קורליס, שידידי מנואל טרכטנברג כתב עליה מאמר מפורסם, יחד עם ידידי משכבר הימים ונייתן רוזנברג, זיכרונו לברכה. זוהי מכונה מתוחכמת בצורה רגילה, עמדה במרכז התיעוש של המאה ה-19. אבל אתם יכולים לראות איך כלים חדשים מובילים לטכנולוגיה חדשה, ואיך טכנולוגיה חדשה מביאה לתובנות חדשות. עכשיו, שתי המצאות של כלים שעזרו למדע בתקופת הנאורות. כאן יש לכם מה שנקרא אודיומטר, שמשמש בכימיה למכשיר למדידת נפח גזים. הסיבה שזה מעניין שהממציא שלה היה מדען בעצמו דגול בשם ג'וזף פריסטי, גם פילוסוף, איש נאור בצורה רגילה, בין השאר גילה את החמצן, כדאי, תגלית עם חשיבות, אני הייתי אומר. כאן יש לכם את הקלורימטר, ושוב, הממציא שלו היה לא אחר מאשר פייר סימון לפלס, מגדולי המדענים של כל הזמנים, וגדול הפיזיקאים של צרפת של אותה תקופה, שבאותו זמן עבד בתור עוזר מחקר אצל לאבואזיה, שהניח את היסוד לכימיה המודרנית. זהו הכלי שעזר ללאבואזיה לבודד את היסודות כפי שאנחנו מכירים אותם היום. כאן יש לכם סיפור, לדעתי, שפחות ידוע. הבן אדם פה, זהו ג'וזף ג'קסון ליסטר, ואלה התאריכים שלו, סליחה שזה כתוב הפוך. זהו אביו של הליסטר היותר מפורסם, שהיה מנתח ובקטריולוג ידוע, אבל האבא שלו בעצם תרם את התרומה יותר חשובה. הוא לא המציא כמובן את המיקרוסקופ, מיקרוסקופים כבר היו קיימים 200 שנה, אבל הוא פיתח את האובייקט האכרומטי למיקרוסקופ. והבעיה שהוא פתר היא שבעצם המיקרוסקופים הקודמים יצרו עיוותים ככל שעשית את ההגדלה יותר גדולה, ולכן לא יכולת לראות חיידקים, לא יכולת להבחין בין חיידקים. עכשיו, אם אתה לא יכול להבחין בין חיידקים, אז אתה לא יכול לפתח בקטריולוגיה.
השיפורים שלו במיקרוסקופ זה היה בשנות ה-30, לקח קצת זמן עד ששיפרו פה וסיפרו שם, אבל התוצאה הסופית הייתה זאת. כן? התגלית הגדולה ביותר בתולדות הרפואה, בלי שום ספק, היא התגלית שמה עושה אותנו חולים, והתברר שזה חיידקים ווירוסים וכל מיני קטנים כאלה מנוולים שתוקפים את גוף האדם. בשביל לזהות אותם, היית צריך את המיקרוסקופ של ליסטר, ומבחינת רווחה כלכלית הייתי אומר שזוהי אחת ההמצאות באמת הגדולות ביותר בסופו של דבר עד המאה ה-20 האנשים מתו בעיקר ממחלות מדבקות. היום מחלות מדבקות, נדמה לי מספר 6 או מספר 7 בכל סיבות המוות שיש. זאת אומרת, אנחנו התגברנו על האסון הזה של מחלות מדבקות בזכות ההמצאה הזאת. במאה ה-20 יש דוגמאות בלי סוף, אם אני אעבור על כולם אנחנו נהיה פה עד מחר, אבל אני רוצה לפחות 2-3 דוגמאות מעניינות שפשוט תופסות אותי. אחת מהן היא קריסטלוגרפיה וספקטרוסקופיה, שזהו כלי רב טעם, שניהם נשענים בעצם על האינטראקציה בין קרני רנטגן שהומצאו קצת קודם, עם המבנה האלקטרוני של האטומים בחומרים מוצקים. ההערכה היא שהטכניקה הזאת הובילה לפחות או יותר 20 פרסי נובל, בין אנשים שהשתמשו בטכניקה ועשו תגליות מדעיות חשובות. אלה הם הממציאים, מצד שמאל מקס פון לאו, גרמני שזכה בפרס נובל ב-1914, ומימינו ויליאם הנרי ברג שזכה בפרס נובל שנה לאחר מכן, היחידי עד עתה שזכה בפרס נובל יחד עם בנו. הוא התחלק על הפרס עם בנו לורנס, שזה תקדים מעניין. היישום המפורסם ביותר של הטכניקה הזאת, כולם יודעים וכולם תכירו, זה הצילום למעלה, שהוא אחד הצילומים המפורסמים ביותר בהיסטוריה, זוהי רוזלין פרנקלין שאתם רואים פה, שהשתמשה בספקטרוסקופיה של קריסטלים כדי להראות את מבנה ה-DNA. והיא זכתה כמובן, התגלית זכתה בפרס נובל, למרבה הצער פרנקלין נפטרה כמה שנים לפני הנובל, כך ששני גברים זכו בה, אבל הצילום היה שלה והעבודה הייתה שלה. עכשיו, אני חושב ששכנעתי אתכם שבהיסטורית לפחות הקו שהולך מטכניקה למדע חשוב לא פחות מהקו שהולך ממדע לטכניקה. עכשיו, אני רוצה לומר משהו על הפן התרבותי של צמיחה כלכלית שקובי כמובן הזכיר אותה. השיפור ברמת החיים לא היה תהליך מכני עיוור של ממציאים ומדענים וממצאים ומדענים, מתחת למשוב החיובי היה שינוי תרבותי, וזוהי לדעתי שהוא מרכזי לכל הסיפור, זוהי אמונה בקדמה. עכשיו, אחד הדברים שגיליתי לפני עשרות שנים, יש פה משהו מדהים, האמונה בקדמה כמעט לא הייתה קיימת לפני העת החדשה, נגיד בערך באמצע המאה ה-17, כן? כולם מכירים את הפסוק המפורסם בספר משלי, דור הולך ודור בא ואין חדש תחת השמש. עם כל הכבוד לספר הספרים, יש חדש מתחת לשמש, בזה אני הקדשתי את החיים שלי, כן? אי אפשר להגיד שאין חדש, כן? יש קדמה. עכשיו, השאלה היא, מדוע עד 1500 או 1600 בעצם לא רואים כמעט בשום תרבות אמונה בקדמה, לא בסין, תאמינו לי שחיפשתי, לא בעולם המוסלמי, לפחות לא אחרי ההתעוררות הסונית במאה ה-13, גם לא בימי הביניים באירופה וגם לא ביוון העתיקה או ברומא העתיקה. פה ושם מישהו מוציא איזה ציטטה אחת מסנקה שאולי אומרת משהו דומה, אבל בגדול אנשים האמינו שההיסטוריה עולה, יורדת, עולה ויורדת, אבל אין מגמה של צמיחה. הדבר הזה השתנה באיזשהו שלב אחרי שנת 1500. והייתי אומר, במאה ה-17 ובמאה ה-18 רעיון הקדמה למעשה הפך לאחד הרעיונות המרכזיים של המחשבה המערבית. אני לא אומר שכולם הסכימו, ואני בוודאי שאין הסכמה על שום דבר, אתם יכולים לקרוא את ז'אן ז'אק רוסו ולראות שזה הדבר שהכי הפחיד אותו. אבל
הנאורות באירופה למעשה יצרה שלושה משפטים, או שלוש נקודות שהן מרכזיות לסיפור. קודם כל, הטענה היא שהקדמה היא אפשרית, כן, שהיא התרחשה בעבר ויכולה להימשך בעתיד. וכתוצאה מזה, הדור הנוכחי, כן, הוא עולה ביכולתו ובאושרו על כל הדורות שהיו קודם, כי שזה ההגדרה של הקדמה. הדבר השני הוא שהוא לא טריוויאלי, הקדמה היא רצויה. כן? מישהו כמו רוסו למשל חשב שהקדמה זה גרם להשחתת הערכים, והכי טוב זה היה נובל סבג', כן? הפרא אדם האציל, כן? הפרא האציל, זה היה, לא כל האנשים אפילו לא בנאורות הסכימו לכך, אבל הרוב הייתי אומר בהחלט חשב שזה רצוי. והדבר השלישי זה אג'נדה מפורטת איך לממש את הקדמה. וכאן ההנחה הייתה, לקחו את זה ישר מפרנסיס בייקון שקובי הזכיר, שהידע השימושי יכול לשמש מנוף שדוחף את הקדמה לאורך זמן. והם כתבו תוכנית מפורטת, אני אדבר על כמה מהפרטים שלה, לתמרץ את החדשנות, ומה שאנחנו היינו קוראים היום מחקר ופיתוח, כמובן הביטוי לא מתאם את הביטוי, ואיך להפיץ את הידע בין אנשים כמה שאפשר, ושאלה שיוכלו, שיודעים להשתמש בזה, שישתמשו בזה ויביאו להגדלת הרווחה הכלכלית. עכשיו, אני רוצה לקחת אתכם קצת יותר לתוך הכלכלה של יצירת ידע שימושי, כן? אופן שאני עושה את זה בתור כלכלן, זה מה שאני יודע, מסתכלים על הידע בתור מוצר. והידע נחשב למוצר כי יש לו עלות, זאת אומרת, זה עולה משהו לייצר אותו, ויש לו תועלת, וזה פחות או יותר ההגדרה של מוצר. הבעיה היא כאן שיש בעיה מאוד קשה, וזהו, כמו שאנחנו יודעים כבר הרבה מאוד שנים, הידע הוא מה שנקרא מוצר ציבורי. ומוצר ציבורי כי יש לו תכונות מסוימות, בין השאר שהוא מה שנקרא מוצר non-rivalrous, במובן זה שאם יש איזה ידע ואני נותן אותו לך, אין לי פחות, כן? בניגוד נגיד לפיצה. כן? זה הופך, זה יוצר בעיות שוק, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לדברים הטכניים האלה, אבל זה יוצר בעיות שהשוק לא מייצר מספיק ידע לשימושי, אלא אם כן עושים משהו. יש צורך בהתערבות של גורם שלישי, השוק החופשי לא יכול לספק אותו, או לפחות מספק אותו בכמויות מדי קטנות. ואני חושב שמה שקורה, שאנשי תור הנאורות הבינו את זאת אינטואיטיבית. הם משתמשו כמובן במילים אחרות, הם לא למדו כלכלה מודרנית, אבל זה די ברור שזה היה להם בראש. והם ניסחו הצעות מפורטות איך לפתור את הבעיה שאנחנו היום קוראים לה כשל שוק, כן? בשוק הידע. ואני קורא לאנשים האלה אנשי הנאורות התעשייתית, כן? זה חלק קטן מהנאורות, אבל אנשים שהתמקדו בבעיות של ייצור. ואחד התקליות המעניינות ביותר, אלה לא ממש תגלית, אבל חידושים המעניינים ביותר, זה הרעיון, גבירותיי ורבותיי, של זכויות קניין אינטלקטואליות. ואני מוכרח לומר שזהו מוצר אירופאי טיפוסי. לסינים לא היה מושג כזה עד שהם התחילו לייבא אותו מן המערב. אף תרבות לא פיתחה את המושג של זכויות קניין אינטלקטואלית, לא העולם המוסלמי, לא העולם הסיני, גם לא בהודו, זוהי תוצאה אירופית, והוא נוצר בדיוק בתחילת התקופה שאני מדבר עליה, בערך, אנחנו רואים סימנים ראשונים של זה, בערך בשנת 1450, 1500, וכמובן הרעיון של זכויות קניין אינטלקטואליות, של שימוש בטכניקה שמישהו אחר המציא, זאת אומרת חוק פטנטים. הרעיון הזה הוא, כמו שאמרתי, אחד הרעיונות המעניינים ביותר, בעצם זה פשרה. מצד אחד, אנשים לא אוהבו לתת מונופולים לאף אחד, זה עולם שלא אוהב מונופולים, גם אנחנו לא אוהבים מונופולים, אבל בשביל לתמרץ את הממציא, נותנים לו מונופול, אבל מונופול זמני, בדרך כלל משהו בין 10 ל-15 שנה. ועד אז אתה מונופוליסט, אחרי זה הפטנט נגמר וכל אחד יכול להיכנס לשטח, מקווים שתעשה מספיק כסף בזמן שהפטנט תוקף, כדי לתמרץ אותך לנסות להמציא.
זה האנשים שבתקופת הנאורות ממש תפסו. הנה יש לכם ציטטה כאן, לא פחות מאיש האשכולות המהולל, יוהאן וולפגנג גותה, שכתב ב-1795 בערך, הוא אומר, אנחנו הגרמנים, הוא אומר, רואים בתגליות ובהמצאות קניין מפואר שנרכש בזכות אישית. אך האנגלי, הפיקח, לאנגליה כבר היה חוק פטנטים, הופך אותם באמצעות פטנט לקניין ממשי. הוא חופשי להשתמש במה שגילה עד שיוביל לגילוי חדש ולפעילות מחודשת. אפשר בהחלט לשאול, איך זה שהאנגלים עולים עלינו בכל היבט, כן? גרמניה בתקופה ההיא הייתה בהחלט מפגרת מבחינה כלכלית אחרי בריטניה. ולכן אחד הדברים הבולטים הוא ששתי המהפכות שהתרחשו בסוף המאה ה-18, ששתיהן היו מונעות, כל אחת בדרכה היא, על ידי הנאורות הצרפתית ב-1789 והאמריקאית כמה שנים לפני זה, שתיהן היו, כמו שאמרתי, מונעות על ידי הנאורות, ובשתיהן הונהג חוק פטנטים שנה, שנתיים אחרי המהפכה. ובמאה ה-19 כמעט לכל מדינות אירופה היו חוקי פטנטים. משקפים את התובנה הזאת שזה מה שממריץ אנשים להמציא. ואדם סמית שכתב על זה לא באושר העמים, אלא בהרצאות על שיפוט, שזה בעצם קובץ של ההרצאות שהוא נתן, הוא מסביר שם. הוא אומר, תראו, חוק הפטנט הוא דבר מצוין, כי התשלום שהממציא מקבל הוא פרופורציוני למה שהשוק חושב שזה חשוב, כן? אם השוק לא רוצה לקנות את זה, אז לא יעזור לך שיש לך מונופול, לא תרוויח כלום. אם השוק חושב שזה משהו טוב, אנשים ישלמו מחיר טוב ואתה תתעשר. וזה בשביל אדם סמית שהאמין בשווקים והבין שווקים, היה כמובן הישג חשוב. עכשיו, היום כלכלן ספקני יכול לשאול, האם השוק צודק תמיד? אני לא עונה על השאלה הזאת. יחד עם זאת, חוק הפטנטים לא היה לבד, והעידוד היחידי לממציאים, הבינו שהיו גם דרכים אחרות לעודד את ההמצאות, כן? למשל בבריטניה נוצרה מה שנקרא 1754, Society of Arts, כן? החברה של האומנויות, נוסדה בלונדון, והם נתנו פרסים לא גדולים במיוחד, אבל עדיין משמעותיים לדברים שהוכרזו לשימושיים, בתנאי שלא הוצאה להם פטנט. זאת אומרת, זה מין משלימות כזה לחוק הפטנטים. בנוסף לזה, אם מישהו בא עם המצאה שהייתה באופן ברור מאוד שיפור עצום לחברה, בית הנבחרים או הפרלמנט היה יכול להצביע לו מענק, כן? הדוגמה המפורסמת ביותר זה המענק שהוא ענק לדוקטור אדוארד ג'נר, שהוא מפורסם בזה שהוא היה הראשון שבא עם חיסון כלשהי נגד כל מחלה, במקרה זה נגד אבעבועות שחורות, שהייתה באמת מהלומה קשה במאה ה-18, וג'נר קיבל פרס של 30,000 לירות סטרלינג, שזה היה סכום עצום בתקופה ההיא. אבל גם שני ענקי הממציאים של בתעשיית הטקסטיל, קרומפטון וקרטרייט, קיבלו מענקים מן הפרלמנט בתור כאילו פיצוי על זה שהם השקיעו הרבה מאוד בהמצאות שלהם, וההמצאות תרמו למשק. הרעיון כמובן שאנחנו נותנים את הפרסים האלה כדי לעודד אנשים אחרים לעשות את זה. היו גם כמה דרכים אחרות לאסוף כסף, למשל לשמור על סודיות. היו כמה שניסו את לשמור על סודיות, זה כמובן תלוי בזה אם אפשר לעשות מה שנקרא הינדוס לאחור. כן? אם אי אפשר לעשות הינדוס לאחור, אני יכול לשמור על סודיות. יש עד היום מוצר אחד מן המוצרים המפורסמים בעולם, שעדיין סודי ואיש לא יודע איך לעשות אותו, וזה קוקה קולה. קוקה קולה, המתכון של קוקה קולה נמצא באיזושהי בניין באטלנטה, ויש שמירה של 24 שעות של שומרים חמושים, לבדוק שאף אחד לא יגנוב את המתכון. אבל זה, הייתי אומר חריג באופן כללי, אבל מסתבר שאתה לא יכול לקחת קוקה קולה וליצור בעצמך קוקה קולה. יש כמה מרכיבים שאיש לא יודע מהם. ככה הם אומרים. יש גם כמה מקרים יותר נדירים שבהם החברה הכירה בבעיה שהם חייבים לפתור, והבטיחה פרס גדול למי שיפתור אותה. גם כאן הדוגמה המפורסמת ביותר
היא מדידת קו האורך בים, כן? הספנים של המאה ה-18 הייתה להם בעיה לא קטנה, הייתי אומר, וזה שכולם ידעו איך למדוד את קו הרוחב, לזה היו מכשירים. קו האורך היה בעייתי, והיו אסונות של ספינות שעלו על סרטונים בגלל שהם לא ידעו בדיוק איפה הם נמצאים. ואז ה-Board of Longitude, מה שנקרא, הבטיח פרס גדול מאוד, גם כאן היה מדובר על הרבה מאוד כסף, למי שיפתור את הבעיה. ובאמת, בלי להיכנס לפרטים, בן אדם שען בשם ג'ון הריסון פתר את הבעיה, ואחרי קצת לחץ נתנו לו, נדמה לי שקיבל את חצי הפרס, אף פעם לא נתנו לו את כל הכסף, אבל הוא קיבל משהו. אבל זה הדרך גם כן להמריץ שיפורים טכנולוגיים, לפתור בעיות שהטרידו אנשים. עכשיו, יש לומר שמערכת הפטנטים שהייתה, כמובן המערכת המרכזית, מספר לא קטן של אנשים כמובן הוציאו פטנטים והתעשרו מכך, כן? ג'יימס ווט, הממציא המפורסם ביותר של המהפכה התעשייתית, כשהוא נפטר יש עיר עיזבון לא רע בכלל, ריצ'רד ארקרייט שמפתחי המכונות של תעשיית הכותנה, גם הוא התעשר מאוד, צ'ארלס טננט שאולי פחות ידוע, כן, היה ראשון שיישם את הכלור בהלבנת טקסטילים, כל אלה אנשים התעשרו מפטנטים, כן? אבל צריך להוסיף מיד, מספר הרבה יותר גדול של ממציאים חשובים לא התעשרו ולא הצליחו, או שלא הצליחו להוציא פטנטים, או שלא היה להם את הכסף לקלוט את הפטנט, או שאנשים פלשו לפטנטים שלהם, או במקרים אחרים הם יפשטו את הרגל ואיבדו את הפטנט. היו כל מיני פדיחות שם עם הפטנטים. ועל כל מישהו שהוא התעשר בפטנטים, יש עשרות אם לא מאות ממציאים, מאוכזבים, מתוסכלים, שמערכת הפטנטים לא עבדה בשבילהם. אבל, מאחר שהדברים האלה הם אקספוסט, אחרי המעשה, כשאנשים מתחילים לחשוב על האם להשקיע זמן ומקורות בהמצאות, כל אחד חושב, אולי אני אזכה בכסף שזכה בו ג'יימס ווט או צ'ארלס טננט, כן? דבר קצת דומה, הייתי אומר היום, לצעירים שמנסים, שמבלים את כל צעירותם בלנסות ללמוד לשחק כדורסל. וכל אחד אומר, אולי אני אגמור כמו לברון ג'יימס ואני אגרוף מיליארדים, וכמובן ש99% מהם נכשלים, אבל כל אחד חושב שאולי אני אצליח, והם כן, משקיעים בזה. ההבדל הוא שאלה שהשקיעו במחקר ואלה שהשקיעו בהמצאות, תרמו לחברה, גם אם הם עצמם היו יצאו מתוסכלים. ככה זה. עכשיו, זה לגבי ממציאים. עכשיו, מה לגבי אלה שתרמו למדע, מה שאנחנו קוראים מדענים, אינטלקטואלים, ובכן, בתקופה ההיא כמובן לא קראו לזה מדענים, קראו לזה natural philosophers, כן? פילוסופים של הטבע, אבל זה בעצם מה שאנחנו היינו חושבים על אנשי מדע. עכשיו, איך מתמרצים אותם? מאחר שאי אפשר להוציא פטנט על משפט מתמטי או על תגליות של ניוטון ומטה וכל זה. כן, אי אפשר לתת להם מונופולים, אז איך באמת ממריצים אנשים כאלה להשקיע את חייהם במחקר? ובכן, אני רוצה לעבור על מספר של תמריצים, וכל אלה פעלו פחות או יותר במקביל והשלימו זה את זה. הדבר הראשון שצריך להתחיל בו בתקופה הזאת, זה היעדר של תמריצים שליליים. תמריץ שלילי בעצם הוא אומר שאם אתה חוקר איזשהו שטח ואתה מגלה משהו שלא מוצא חן בינינו, אנחנו נקרא לך כופר. ואפשר לעשות לך צרות לא קטנות, וכמובן שאנחנו כולנו יודעים על משפט גלילאו, על שריפתו של ג'ורדאנו ברונו ב-1600 ברומא, ועוד ועוד ועוד. אולי זה תפוס אתכם את העובדה, כשקופרניקוס כתב את הספר המפורסם שלו, דה רבולוציוניבוס, הוא היסס לפרסם אותו מפחד שבפולין השלטונות יעלו עליו כי אלה הם דברי כפירה. ומה שמעניין שהמול שלו כתב מבוא לספר, שכן המתמטיקאי, הכומר הזה,
טוען שיכול להיות שהשמש היא במרכז מערכת הכוכבים והכדור הארץ סובב סביבו, אבל הוא בעצם לא ממש מתכוון לזה, זה ספקולציה, זה בולשיט מוחלט. בוודאי שהוא התכוון לזה, אבל ניסו לתת לו כאילו לחסות אותו, שאם האינקוויזיציה חס וחלילה תעלה עליו, שהוא יוכל להגיד לו, לא התכוונתי להגיד את זה. זה 1543. הרדיפה הזאת של אחרי חדשנים בתור כופרים, למעשה מתמוגגת ונעלמת במאה ה-17, ובערך הייתי אומר בשנת 1700 כמעט שלא קורה שמטפסים על מישהו בגלל שהוא אומר משהו שמרגיז את האנשים. היו עוד כמה מקרים, בייחוד בצרפת, ששרפו ספרים של אנשים, אבל אני מתנגד לשריפת ספרים, אבל אני מעדיף שריפת ספרים מאשר שריפת מדענים. וזה בעצם, הייתי אומר, מאמצע המאה ה-18 אנחנו כמעט לא רואים שאנשים נרדפים בגלל שהם באים עם רעיונות מהפכניים, כן? זו תופעה שבאמת מאוד מעניינת, ומבחינה מסוימת אתם יכולים לראות שזה בעצם חלק מן הנאורות. עכשיו, מלבד היעדר תמריצים שליליים, יש תמריצים חיוביים. ואחד הדברים המעניינים שרואים באירופה, היא מה שנקרא משרות חסות. משרות חסות זה מדענים בעלי שם, שמוכרים למדענים אחרים, מוזמנים לגור בחצרות של מלכים, של אצילים או בעלי הון כאלה ואחרים, ומקבלים שם מדענים, בתור מדען החצר, למשל, כן? החדר שלו בטח ליד ליצן החצר, אבל אלה היו אנשים שהיו מדעני חצר. חלק גדול מהם היו רופאים, והם זומנו לחצר כדי לטפל באנשים שהיו חולים, בייחוד כמובן המלך ומשפחתו, מורים פרטיים לילדים של האצילים, וכמובן יועצים. והיה שהם קיבלו מגורים, הם אכלו על שולחן הפטרון, קיבלו איזושהי משכורת, הם לא התעשרו מזה אני חושב, אבל הם חיו חיים יחסית בטוחים במעמד חברתי מכובד, כי הנסיך נתן להם חסות. עכשיו גם באוניברסיטאות כמובן הפרופסורים היו מעין משרת חסות, אבל האוניברסיטאות שילמו הרבה פחות, והמעמד החברתי שלהם היה הרבה יותר נמוך מאשר אלה שהיו בחצרות המלכים, והטילה גם כל מיני אילוצים, כי האוניברסיטאות היו שמרניות, ולכן באמת הקימו מוסדות מקבילים שנקראו אקדמיות פרטיות וציבוריות. וגם אני נותן לך 4 דוגמאות של אנשים שהיו להם משרות חסות מפורסמות. יוהנס קפלר, שהיה בין השאר מתמטיקאי החצר של הקיסר רודולף השני, מבית הבסבורג, שכמובן לא ישב בווינה אלא בפראג, אבל קפלר ישב שם והוא היה מתמטיקאי החצר. אין לי מושג מה עושה מתמטיקאי החצר, אבל זה מה שהוא היה. גלילאו כמובן היה מתמטיקאי החצרת של הדוכס הגדול של פירנצה. לייבניץ נזכר על ידי מי שהפך ברבות הימים למלך הנובר בתור יועץ, נחשב פשוט לאדם מאוד חכם, ומי שקורא את הביוגרפיה של לייבניץ רואה שכמעט כל עצה שהוא נתן למלך הייתה עצה מוטעית, אבל הוא נחשב איש חכם. וכמובן אייזק ניוטון הגדול, שמשרת החסות שלו הייתה ראש המטבעה באנגליה. הוא לא ידע שום דבר על מטבעות כשהוא נכנס לתפקיד, אבל הוא איש שלמד מהר. אבל זאת גם הייתה משרת חסות, וגם הוא השאיר אחריו כסף לא רע. עכשיו, התוצאה של השיטה הזאת, זה משהו שאנחנו קוראים מדע פתוח, open science. כי בסך הכל, מי קיבל משרות חסות? משרות חסות קיבלו אנשים אחרים, מדענים אחרים, המליצו עליהם ואמרו למדענים, זה איש שהוא באמת יודע הרבה. כן? עכשיו, איך אתה שולח מסר לאנשים אחרים? אתה מפרסם. אתה מפיץ את הדעות שלך. אם אתה מגלה משהו, כוכב לחב או משפט במתמטיקה או איזשהו יצור מתחת למיקרוסקופ, אתה מיד מפרסם את זה. ספר, מאמר, מכתבים לאנשים, אתה רוצה שכולם ידעו. העולם עדיין עובד לפי העקרונות האלה, רבותיי וגבירותיי, כן? אנחנו עדיין חיים בעולם שבו כל אקדמאי יודע פרסם או מוות, כן? למה לפרסם? מוניטין, מוניטין נותן משרות חסות, וכמובן היום קביעות באוניברסיטה זה גם סוג של משרת חסות, אני עוד אדבר על זה. אבל העיקרון העיקרי הוא, כן,
שרק מיעוט מאוד של ידע נשמר בסוד. בימי הביניים לא היה כך, כן? אנשים שגילו דברים שאמרו את זה בסוד, כי הם חשבו שאז יבואו אליהם סטודנטים שישלמו להם. הדבר הזה נעלם בתקופה המודרנית החדשה. נוצר מדע פתוח, וזה מה שיש לנו היום. עכשיו, כמובן שיש תמריצים נוספים. מסתבר לתדהמתי, כמובן לתדהמת כל אחד כאן בחדר, שאינטלקטואלים ואקדמאים הם לא לגמרי משוחררים משיקולים של אגו. רדיפת כבוד, רצון להרשים את הזולת, בייחוד את חבריהם ואת מתחריהם. מוניטין הוא הדבר החשוב ביותר. עכשיו, זה לא רק בשביל לקבל משרת חסות, אני חושב שזה גם היה חשוב בפני עצמו, או כמו שהכלכלנים אומרים, תוקעים את זה בפונקציית התועלת, כן? עכשיו, השליטים הבינו את זה אינטואיטיבית, והם יצרו כל מיני אותות של כבוד לאנשים כאלה. אתן לכם דוגמה אחת, קתדרות, כן? היום יש פרופסורים בארצות הברית, יש אסיסטנט פרופסור, אסוסיאט פרופסור, פול פרופסור, ויש ניימד פרופסור, כן? בארץ זה נקרא קתדרה. זאת לא המצאה חדשה, למשל ניוטון בקיימברידג' כבר היה אותו הקתדרה של לוקייזיאן, כן? זה היה על שם מישהו שתרם את הכסף. יש גם נושא, שגם כאן אנחנו יכולים להכיר את זה, של הצטיינות של חברות בארגון, אותות הצטיינות בתור חברות בארגונים בעלי יוקרה, כן? הארגונים האלה בוחרים את החברים שלהם, וכמובן הם בוחרים, או לפחות בתיאוריה, אנשים שמצטיינים במדע. כך נוסדה למשל החברה המלכותית, ה-Royal Society, ב-1660 בלונדון, וכמה שנים אחרי זה הצרפתים הלכו בעקבותיהם וייצרו את האקדמי רויאל. כמובן בצרפת זה אחרת מאשר באנגליה, יצר את זה ז'אן בפטיסט קולבר, שהיה השר הבכיר של לואי ה-14, והוא רצה למשוך אליו את גדולי החוקרים באירופה, והביא בין השאר את ג'ובאני דומניקו קסיני, שעל שמו יש כוכב, ואת המתמטיקאי ההולנדי הנודע קריסטיאן הייכנס. הוא גם ניסה לסגור את לייבניץ, אבל לייבניץ נשאר בהנובר. ותור הנאורות כמובן הוסיף על כך לעודד ולתת תמריצים ולדרבן את האנשים להצטיין, כן? אז למשל בבריטניה יצאו מדליית קופלי שנעשה ב-1731, מדליית רמפורד ב-1998, וגם בצרפת היה בן אדם בשם פרי מונטיניו שהיה מצנט שנתן כסף בשביל זה. ואפילו הגיעו למצב שמדענים מצטיינים קיבלו תוארי אצולה. באנגליה למשל ניוטון, המפרי דייווי, לורד קלווין במאה ה-19 קיבלו תוארי אצולה, וגם נפוליאון שהיה מבחינות מסוימות לפחות איש נאור, נתן תוארי אצולה למדענים, למשל הפיזיקאי הדקול פייר סימון לפלס, שכבר הזכרתי אותו, הפך להיות מרקיז, והמתמטיקאי גספר מונז' גם הוא קיבל, וזה סוג של לעודד אנשים שהם מצטיינים. הרעיון של דוקטורט כבוד נולד כבר במאה ה-15, אבל למעשה הפך להיות פיצוי רק לאנשים שהצטיינו במדע בתקופת הנאורות. אחד הראשונים שקיבל דוקטורט כבוד היה בנג'מין פרנקלין, שהיה לא רק איש נאור, אבל גם מדען מאוד ידוע, וקיבל תוארי דוקטורט כבוד באוניברסיטת אברדין בסקוטלנד ובמקומות אחרים. כך שזה, אלה הן דוגמאות של אנשים שמנסים לתמרץ אנשים בכל מיני שיטות שרק תעשו מחקר, בייחוד אם זה לא עולה להם יותר מדי כסף, כן? כך זה היה. עכשיו אני חוזר ואומר שרק מתי מעט מקבלים את אותות ההצטיינות האלה. וכמובן שהאנשים שעובדים כל החיים שלהם במדע וחושבים שהם תרמו דבר ולא זוכים לקבל את ההצטיינות, הרבה מהם מתים בתסכול ובאכזבה, למה הוא קיבל ואני לא. וזהו המחיר שמשלמים. אבל החברה כמובן נהנית גם מפרי עבודתו של המדען המתוסכל. וזה בעצם המטרה. וכך הידע השימושי צומח על גופותיהם של הרבה אנשים מאוכזבים. זה עצוב, אבל ככה זה. כן,
אבל בכל אופן, אותות הצטיינות האלה מקטינים את הפער. מקטינים את הפער בין כמות המחקר שבאמת נעשית, לבין זאת הכמות האופטימלית. אני חושב שעדיין עושים פחות מדי, אבל בוודאי הגישה הזאת עוברת. עכשיו, כמובן שבנוסף לדברים האלה, יש גם דחף למה שנקרא מוטיבציה פנימית, או intrinsic motivation. יש הרבה מאוד מדענים, סקרנות טבעית. ולצד הסקרנות שאני רוצה לדעת יותר, יש גם מניע שאני חושב שהוא קצת שונה אבל דומה, וזה אני קורא לזה מניע תשבצים, כן? אנשים רואים איזשהו תשבץ, איזשהו חידה, ופשוט רוצים לפתור אותה. עכשיו, רוב האנשים שפותרים תשבצים לא מקבלים פרס על התשבץ, יש להם מין סיפוק פנימי כזה. אני חושב שזה גם עובד לגבי בעיות מדע, גם במדע ניסיוני, גם במתמטיקה. היו באמת אנשים שעשירים בצורה לא רגילה, שפעלו הרבה מאוד במדע, כן? יש פה כמה דוגמאות, למשל רוברט בויל, מחוק בויל שכולנו למדנו בתיכון, לפחות אני למדתי בתיכון, אני לא זוכר אותו אבל אני למדתי אותו, אבל בויל היה האיש השני או השלישי העשיר ביותר באנגליה, כך שלא ברור שהוא לא היה אכפת לו מכסף, אבל הוא נהנה מלעשות את העבודה הזאת. במאה ה-18 היה איש אחר בשם לורד קוונדיש מגדולי מניחי היסוד לכימיה, שגם הוא עשה מחקרים רבים ואפילו לא רצה לפרסם. החברים שלו אחרי שהוא מת נכנסו לחדר שלו, לקחו את הרשימות ופרסו את המאמרים בשמו. כך שתמריצים היו, כלים היו. וכך עלתה הנאורות התעשייתית, הביאה לצמיחה הכלכלית שדיברתי עליה. עכשיו אתם תשאלו את השאלה הבאה, האם הגורמים האלה גם פועלים בימינו? והתשובה שלי היא ועוד איך. עכשיו, לגבי כלי מחקר, כן, הכלים שיש לחוקרים לפניהם, ב-20-30 שנה האחרונות כמות ואיכות הכלים שעומדים לרשותם עלתה בצורה שאיש לא ציפה מראש, כן? יש לכם פה רשימה לגמרי חלקית של דברים שעומדים לשירותנו היום, שהפכו את המדע, שינו דברים, פתחו שטחים חדשים, קשה לעלות על הדעת כמה שהייתה התקדמות, כן? קודם כל מחשבים, כן? אין היום שום חוקר בשום שטח בעולם שלא משתמש במחשב, לא רק בתור מעבד תמלילים, אבל גם כל מיני חשבונות וכל מיני שמירת נתונים וכו' וכו' וכו'. לייזרים, הלייזר התברר שהוא כלי מחקר מדהים, שפותר בלי סוף בעיות. בין השאר הלייזר למשל היה שימושי בתגלית של מה שנקרא gravitational waves, כן? גלים gravitational שאיינשטיין ניבא ואף פעם לא הצליח להוכיח, ובעזרת לייזרים קבוצה בארצות הברית הצליחה להוכיח שהם קיימים וקיבלו פרס נובל על זה לפני כמה שנים. טלסקופים ומיקרוסקופים מתקדמים, כן, בהשוואה למה שיש לנו היום, אפילו הטלסקופים היותר מתקדמים של ליסטר נראים כמו צעצועים. וטכניקות מעבדה מתוחכמות בכל שטח, כולל הנדסת חומרים, ביוכימיה, הנדסה גנטית, הפלטפורמה של mRNA, כלים דומים שפשוט לפני 20-30 שנה לא היינו יכולים לעלות עליהם לדעת. דוגמה אחת, זה הטלסקופ המתקדם יותר, זהו הטלסקופ של ג'יימס ווב, שמראה לאסטרונומים דברים פשוט לא חלמנו עליהם, ומשנה את כל התפיסה שלנו לגבי מהות היקום. אולי דוגמה אחת שממש הוצאתי מן העיתונות לאחרונה, זה טרי לגמרי, זה היה באיזשהו מקום באקונומיסט נדמה לי, זה ממש טרי לגמרי. הנה הכלי. בכל תא, בגוף חי, יש עשרות אלפים של חלבונים שמפעילים את התא ומחליטים החלטות על התנהגות התא, מה התא עושה. ועד היום קשה מאוד במיקרוסקופ, אפילו מיקרוסקופ אלקטרוני, לראות את החלבונים האלה בעת פעולתם. צריך להוציא אותם מהתא ואז אפשר לראות אותם. בתוך התא אי אפשר לראות אותם, גם עם מיקרוסקופ אלקטרוני. כן? ולמרות ההתקדמות ברשימה במיפוי של מבנים של חלבונים, זאת בעיה
שלא הצליחו לפתור אותה ולהפיק תמונות חדות, משום שהניגודיות בתוך החלבונים שמנסים לראות לא מצליחה לעשות תמונה חדה. בלי היכולת לחקור ולהבין חלבונים בסביבתם הטבעית, כשהם נקשרים, משתחררים, נסחפים, קשה מאוד לפתח תרופות באופן יעיל. ובכן, חדשות טובות. קבוצה משותפת של אוניברסיטת ברקלי ושל חברה שנקראת ביו-האב הצליחה לפתור את הבעיה. ואנשים שלא היו חלק מהבעיה אמרו, הם פתרו את הבעיה הקשה ביותר בהנדסה מיקרוסקופית, ממש לפני חודשים ספור. טכנולוגיה נקראת לייזר פייס פלייט, אני לא 100% מבין אותה, ואני בוודאי לא במצב ללמד אתכם, אבל היא דוגמה קלאסית למה שהטכנולוגיה עושה למדע, כן? מאפשרת לראות את הבלתי נראה. בקיצור, המערכת הזאת שאני דיברתי עליה בין 1500 ל-1800, היום עובדת על סטרואידים במאה ה-21. אוקיי, מה עם תמריצים? אז קודם כל, התשואה האישית לחדשנות עובדת. אנשים שהם נמצאים ממש בחוד החנית של המדע, הרבה מהם, עם כל הכבוד, מתעשרים או מקבלים לפחות רנטות רציניות מאוד. מערכת הפטנטים, למרות, יש לה חסרונות ויש לה דופי פה ושם, אבל היא עובדת בארצות הברית, היא עובדת באירופה, ולתדהמתי עובדת בסין. בעבר, כמו שאמרתי, לא התעניינה בזכויות קניין אינטלקטואלית, הסינים קפצו על העגלה הזאת של פטנטים בהתלהבות עצומה. בבקשה, יש לכם כאן את מספר הפטנטים, האדום זה סין, אתם יכולים לראות שב-1980 הם היו פחות או יותר באפס, ופתאום באיזשהו שלב בין 2000 ל-2010 הם זינקו. היום אני חושב שהמספרים האלה הם עדיין, זה הולך על 21, אני חושב שב-25 הם כבר התקרבו ל2 מיליון פטנטים. עכשיו, חלק גדול מהפטנטים האלה, גבירותיי ורבותיי, הם זבל, כן? אין מה לעשות. אבל זה אומר שהם מאמינים בתמריצים, וגם אם 90% מהם הם פטנטים שלא עושים כלום, תסתכלו על 10% הנותרים, ובתוך 10% האלה תסתכלו על הזנב האלה, הם באים עם רעיונות, כי יש להם את התמריצים. עכשיו יש, לגבי תמריצים לא כספיים לחדשנות אינטלקטואלית, הייתה ממש התפוצצות. יש פרסים היום בכל הרמות לעודד את המחקר, מחשבה מחוץ לקופסה מכל סוג שהיא, רק תלכו ותעשו את העבודה הזאת, כן? המספר האקדמיות שבה אנשים יכולים להתחבר הוא ענק, כן? כמובן האקדמיה העברית בארץ, ה-National Academy of Sciences בארצות הברית, ועוד כאלה וכאלה וכאלה, בלי סוף, בכל מקום יש. פרסים, משמעות של זכייה בפרס, היא מאוד משמעותית. אתם זוכרים את הסרט הערת שוליים? כן? זה היה אמנם בלימודי תלמוד, אבל מה שנכון לגבי הפרס ישראל לגבי תלמוד, נכון לגבי כל הפרסים, כולל, אגב, הנובל. הנובל, הפרס הראשון הוענק ב-1901, ומאז נוספו עוד פרסים עם יוקרה דומה, כן? כמו למשל ה-Frontiers of Knowledge פרייז שניתן בספרד על ידי בנק, BBVA, ומאות פרסים שונים של מדענים. כל הדרך מארכיטקטורה לספרות, להיסטוריה, יש פרס על הספר הטוב ביותר, המאמר הטוב ביותר, רק להמריץ אנשים לבוא עם רעיונות חדשים. ויש כמובן גם משרות חסות, כן, קוראים לזה עקביות באוניברסיטה, וזאת משרת חסות, וזה עובד בדיוק כמו שזה עבד במאה ה-17, על מוניטין. מי מקבל קביעות? אנשים שיש להם מוניטין, זאת אומרת, אנשים מבחוץ כותבים מכתבים, אתם מכירים את הסיפור. מבחינה זו לא השתנה יותר מדי, רק הקנה מידה גדל בצורה בולטת. בקיצור, כמו שאמרתי, כל הסימנים מעידים שבעתיד היכולת הטכנולוגית של האנושות תלך מחיל אל חיל. חוץ מבינה מלאכותית, כמובן, יש פריצות דרך רבות אחרות. כל אחד רוצה שאני אדבר על בינה מלאכותית. יש לי פה רשימה שלמה של דברים שהם לא קשורים או קשורים בעקיפין בבינה מלאכותית, וגם הם מהווים פריצות דרך
לכל אורך החזית. אנחנו חיים בעולם של צמיחה מדעית שלא הייתה כמוה, ולא רק זה, אבל באופק ישנם דברים שהם מהפכניים, שטרם התבשלו, אבל שכנראה תוך 20-30 שנה הם יהיו אונליין, כן? אחד מהם זה מחשבי קוונטום, אף אחד עדיין לא יודע בדיוק מה הם יעשו, אבל כנראה יעשו משהו חשוב מאוד, כי אחרת לא היו משקיעים בזה כל כך הרבה. גביע הקודש של הטכנולוגיה הוא כמובן היתוך גרעיני. אנחנו יודעים שהיתוך גרעיני זהו דבר שהוא מבחינת הטבע זה אפשרי, כי גם השמש עושה את זה כל יום, וגם כמה פצצות מימן שניסינו אותם עובדות לפי אותה שיטה. עדיין אנחנו לא שולטים בהיתוך גרעיני מספיק בשביל להפיק ממנו חשמל, אבל זה כמובן עומד ובדרך. האנשים אומרים, כן, זה בעתיד, זה ב10 שנים בעתיד ותמיד יהיה. תאמינו לי, יהיה. ישנה טכנולוגיה חדשה שקשה לי אפילו לחשוב על המשמעות הכלכלית והחברתית שלה, ואלה הן טכנולוגיות התחדשות ביולוגית. ואלה הם ביולוגים שעובדים על המערכות שגורם לגוף האדם להזדקן. ואנחנו יודעים שיש מכניזמים שעושים את זה, ולאט לאט התאים נהיים יותר זקנים ומתחילים להתנוון ולא למלא את התפקיד שלהם, ובסופו של דבר הבן אדם השיער נהיה לבן והשיניים וכולי וכולי. אנחנו יודעים. עכשיו, מה גורם לתהליך הזה? היום מדענים מצליחים לפענח את זה, וכמובן הצעד הבא, ומימון לא יהיה חסר פה מאנשים כמו אילון מאסק ודומיהם, אין שום סיבה ש80 או 85 יהיה התקרה. אנשים אומרים, מה, אנשים יחיו עד 160? לא יכול להיות. אני אומר להם, תראו, מי שחי ב-1820, היו אומרים להם, אנשים יחיו עד 80, אמרו, מה, אתה השתגעת? אנחנו יודעים, תוחלת החיים היא עד 37, 38, משהו כזה. איזה יכולים להיות עד גיל 80? עכשיו, אנחנו חיים בעולם שאנשים חיים עד גיל 80. אם הכפלנו את זה פעם אחת, לא נוכל להכפיל עוד פעם? מי אמר? חוץ מזה, העולם הפרמצרטי בכלל נמצא במהפכה טוטלית, עם המצאת ה-mRNA. לא רוצה להמשיך לדבר על זה, מי שרוצה לדעת יכול למצוא את זה בכל מקום. אז נשארת רק שאלת תם. אם כל כך טוב, אז למה כל כך רע? או במילים אחרות, האם יש כאן מקום לדאגה? ואני אתן לכם כמה מהדאגות שלי. הדאגות שלי הן לא מבוססות על מעצורים מדעיים או טכנולוגיים, אלא על דברים חברתיים, פוליטיים ודמוגרפיים. כן? קודם כל, יש חשש רציני ששינויים טכנולוגיים יגדילו את אי השוויון הכלכלי. זה בינתיים לא הוכח. זה נכון שיש לנו היום בארצות הברית מישהו שהוא טוען שהוא טריליונר, הוא לא, אבל מסכן הוא לא. אבל לא 100% ברור שהשינויים הטכנולוגיים באמת יגדילו את אי השוויון, יש כוחות לכאן ולכאן, אבל אם הוא מעלה את הרמה של כולם, אולי פחות יהיה אכפת לנו אם יש מישהו כמו מרק זוקרברג ששולט על, אני יודע, 100 מיליארד דולר. מה שיותר מדאיג, או לפחות מדיר שינה מעיניי, זה הכוח העצום שמרוכז בטכנולוגיות החדשות, שהוא יכול לשמש שליטים עריצים ואוטוקרטים לחזק את השליטה באזרחיהם, לעקוב אחרי האזרחים, להגביל את האינפורמציה שהם מקבלים וכו' וכו'. מערכת כזאת כבר קיימת בסין במידה רבה, ויש חשש גדול שהיא תיוצא לארצות יותר דמוקרטיות מהן. זהו חשש גדול, שמשטרים טוטליטריים יוכלו להשתמש בזה להיות עוד יותר מוחלטים. מה שנקרא סטאזי עם בינה מלאכותית. זה סיוט ריאליסטי. בעיה נוספת, זה עודף האינפורמציה. אנחנו יוצרים אינפורמציה בכמויות ענקיות. הטכנולוגיה של גישה לאינפורמציה ושל שמירת אינפורמציה התפתחה בצורה מדהימה. ואנחנו עומדים היום בפני בעיה רצינית. איך להבחין בין אינפורמציית אמת לבין אינפורמציה שקרית? למי אפשר להאמין? על מי אפשר לסמוך? תנועות פופוליסטיות נוטות לשפוך את זמן על אליטות ועל מומחים כמונו. ראשי ביצה, או ביטויים פחות
יפים שמשתמשים בהם אנשים במשטר. וכמובן החשש הגדול הוא שפה יזרקו את התינוק עם המים, שההתקפה על האליטות האינטלקטואליות של החברה תעצור את ההתקדמות במידה זו או אחרת. עכשיו, מקור נוסף לדאגה, אחד מהם שבאמת אין לי דרך להתמודד איתו בצורה ישירה, זה תהליך השינוי הוא מהיר מדי. בעבר היו שינויים רדיקליים בחברה, למשל המהפכה התעשייתית ששינתה את החיים גם בכוח עבודה, גם בהצבר הון בצורה דרמטית. אבל המהפכה התעשייתית התחילה באמצע המאה ה-18 ולמעשה היא נמשכה עד לפחות 1830. 80 שנה, ב-80 שנה יש לאנשים זמן להסתגל. היום השיפורים הם מהירים מאוד, כן, תראו AI, הבינה מלאכותית, לא הייתה בשום מקום לפני 10 שנים. אם אנחנו עומדים פה היום ואף אחד לא מדבר על שום דבר אחר. רשתות חברתיות, שזה חלק כמובן הטכנולוגיה החדשה, או מה שיחליף את זה בעוד עשור או 20 שנה, איש לא יודע איך זה ייראה, אבל יש היום מחקרים די רבים שמראים שזה נותן להקצין את הדעות ולעודד כיתוב בין קבוצות אידיאולוגיות. אנחנו רואים את הכיתוב הפוליטי כמעט בכל מקום, ויש ראיות טובות לחשוב שהרשתות החברתיות תרמו לזה לא מעט. בייחוד משום שאנשים סובלים ממה שהפסיכולוגים קוראים הטיית האישוש, כן, confirmation bias, וזה בעצם שאתה מקבל אינפורמציה שמתאימה לדעות הקדומות שלך, אתה אומר, כן, זה בטח צריך להיות נכון. ואם אתה מקבל אינפורמציה שסותרת את זה, אומרים, לא מאמין, זה בא מפוקס ניוז, מערוץ 14, אני לא מאמין לזה, כן? סוג כזה של דברים. אנחנו כולנו סובלים מזה בצורה זו או אחרת. וזה כמובן עם האינפורמציה החדשה והגישות החדשות, יכול להיות שהדבר הזה יהיה יותר חמור ויגביר את הכיתוב החברתי. ועכשיו, האם באמת המנהיגים והפוליטיקאים בעולם חכמים כמו המדענים והממציאים שנותנים להם את הטכנולוגיה המתוחכמת? אני חושב שזוהי שאלה רטורית. ופה אני יכול לא לעשות יותר טוב מאשר לצטט את הפרק הראשון של זיגמונד פרויד בספר של עתידה של האשליה. פרויד כותב כך: אף שהמין האנושי יתקדם בהתמדה בשליטתו על הטבע, וניתן לצפות שימשיך ויתקדם עוד יותר, אי אפשר לקבוע בוודאות שהתחוללה התקדמות מקבילה בניהול ענייני החברה האנושית. זוהי לשון ההמעטה של המאה, כן? The understatement of the century, ולא מפתיע שהמהדורה המקורית פורסמה בדיוק לפני 100 שנה. ובאמת לא התרחש שום דבר ב100 שנה האלה שיפריך את המסקנה הזאת. והסכנה האמיתית לעתיד הטכנולוגי של האנושות כנגד הטמטום, האלים עצמם עומדים חסרי אונים, מתוך מחזה של פרידריך שילר מ-1801. תודה רבה.